ברוכים הבאים לקריאת המצע. אנחנו חצי שנה לתוך המלחמה, מבצע, איך שמשה אוהב לקרוא לזה, תמרון. והגיע הזמן שנביא פתרון. הדבר הזה נמשך יותר מדי זמן, וכולנו מרגישים שאנחנו מדשדשים ואנחנו רוצים כבר לנצח. רוצים לנצח ולהתקדם לעבר חזון כלשהו. לכולנו, אני מניח, יש בבית את הספר הזה. להיות יהודי חופשי, מדינת ישראל הוראות הפעלה. המצע המפורט ביותר של מפלגת זהות מהסבב הראשון של הבחירות אז ב-2019. מרגיש לי נכון, מרגיש לי שזה הזמן הנכון להעלות את המצע הזה מחדש. חייב להגיד לכם שאין לי שום קשר עם משה. האמת שכתבתי לו הודעת וואטסאפ לפני כמה ימים, אבל אין לנו שום קשר מעבר לזה. וזהו, אז איך זה יעבוד? כתבתי את הלוז של השעה הקרובה שיש לנו ביחד בצ'אט, אז נתחיל עם שיר פתיחה. זה הזמן להביא את ספר המצע שכמובן יושב אצלכם במדף. זה הזמן להביא אותו, ותכף נתחיל לקרוא ביחד. עוד מספר דקות שיגמר השיר. יש סיבה שבחרתי את השיר הזה, אתם תכף תבינו. ברוכים הבאים למצטרפים. תסתכלו בלוז של השעה שלנו ביחד בצ'אט, תכף אנחנו מתחילים. אז בעצם זה החלק בשיר שגם מצוטט ממש בתחילת הספר. אם לקחתם אותו מהמדף והוא לפניכם, אתם ודאי יכולים לראות בעמוד 9. מקדש מילים ומנגינות. עופו מנגינות ושיר אל שיר ייגש, בין סולמות וחלונות, אתן שרות, אתן בונות את המקדש. יהורם גאון שר את מילותיו של חיים חפר.
אז ככה נפתח באמת הספר, ספר המצע המפואר והמפורט ביותר שנכתב במדינה. ואנחנו עוברים בעצם לקריאה. אני אניח את הגיטרה בצד. אופה, יפה. מה אתה עושה עם אחד שרוצה לבנות את בית המקדש? שאל המראיין המופתע את גדי וילצ'רסקי, סטנדאפיסט, שחקן, אקטיביסט ותסריטאי ישראלי שהודיע שהצטרף לרשימת זהות לכנסת. אני יודע שאתה רוצה בית מקדש וכל זה, אבל זה לא אכפת לי. אני איתך, כי אני יודע שרק איתך אוכל להשיג את שמן הקנאביס שהציל את חיי, אומר לי חולה סופני. אח שלי, אני מעריץ שלך, אומרת האישה שלפניי בתור, אבל אני לא אצביע בשבילך כי אתה רוצה בית מקדש. שנים שאני עושה כמעט בכל היבט של מציאות חיינו. מגבש תוכניות להתמודדות עם כל האתגרים המרכזיים של מדינת ישראל. מדבר מעל כל במה על כלכלה וביטחון, חינוך ודיור, יוקר המחיה ומערכת המשפט, ובכל זאת, בית המקדש כאילו רודף אחריי. צילו כמו מכסה אותי. בית המקדש, הוא רוצה לבנות את בית המקדש. מוזר, אין לי תוכניות אופרטיביות בנוגע למקדש. במצע של מפלגת זהות לא תמצאו פרק העוסק בבניין המקדש. ובכל זאת, זה מה שרואים עליי. פתאום הבנתי שהם לא נגדי. זה לא איזה תקשורת רעה שמנסה להפחיד את הציבור מפניי. היא דווקא מכבדת אותי ומתעניינת. אלה גם האנשים הכי קרובים, הסקרנים, שחשים שיש לי איזה תוכן להציע. גם הם מביטים עליי, ולא משנה כמה אשתדל לשים על פניי מסכה של אדם נורמלי, זה מה שהם רואים עליי. בניין בית מקדש. אתה לא תוכל לברוח מזה, אני אומר לעצמי. מסתבר שזה מה שאתה, בית מקדש. בסוף לא תוכל להסתתר מאחורי שתיקה ואלף תוכניות מדהימות. אתה חייב לפצח את העניין הזה. כי בסוף הם צודקים. כל התוכניות האלה שלך, משם הן באות. אבל אין לי מילים. אין לי מילים להסביר. כי אין שפה להבין, אין תודעה להכיל ואין את היכולת לחלום. אני רגיל להתחמק מן העימות ולדחות את השאלה בהסבר מהיר שכל העניין הזה של בית מקדש לא יקרה עד שכולנו נרצה. אני רוצה לבנות את בית המקדש, אבל אני לא יכול לבנות אותו בלעדיך. אני הייתי פעם בשיחה אישית לרינו צרור. הקשיחות בשאלתו התחלפה בחיוך. אתה תצטרך לחכות הרבה זמן, הוא אמר. יש לי סבלנות, השבתי. בית המקדש לא ייבנה במחטף קואליציוני. בית המקדש ייבנה כמו במתן תורה, כאיש אחד בלב אחד. אני צריך אותך לסחוב איתי את האבנים אל ההר, סיכמתי. רינו נרגע ועבר לשאלה הבאה, ואני רשמתי לעצמי פטנט על התחמקות מפוארת משאלת השאלות. מאז אני חוזר ומשתמש בפטנט הזה בכל פעם שהשאלה נשאלת. זה לא התחמקות, כי התשובה לא באמת נכונה. היא דווקא מדויקת להפליא, וגם אחוזה במקורות ובסימוכים. זו התחמקות כי בעצם היא לא פותרת את הפלונטר האמיתי. הרי בין השיח שלי ממשיך לחשוב לעצמו. הרי אתה חולם על בית מקדש, אבל החלום המתוק שלך הוא חלום הבלהות שלי. מה אתה בעצם אומר לי? שאתה באמת משוגע, אבל אין לי מה לדאוג. כי את המפתח לכספת אתה מפקיד אצלי, ולכן אין לי מה לפחד ממך? מה שיש לך להגיד לי זה בעצם אל תדאג, אני משוגע בשליטה? אני הישראלי, תוצר של הנאורות. אני בן העם הישראלי החדש שהשיל מעליו את גיבנת האל ויצר לעצמו ריבונות אזרחית. אני הישראלי במקום היהודי. ממני אתה מבקש לסמוך עליך? אתה שחולם על בית מקדש? אז במקום רק לתת לך את המפתח לכספת, אני רוצה לנסות לאט ובזהירות לפתוח אותה ביחד. גם אני לא יודע מה בדיוק יש שם. גם אני חושש. אבל כמו ילד שמלמדים אותו ללטף כלב, אני חושק ופוחד בו זמנית. תן לי לשתף אותך ברגשותיי. בוא נתגבר יחדיו על הפחד. אולי אם נגרש את חלום הבלהות, תתגלה האהבה. מי צריך את כל הוותיקן הזה? ניסה דיין למנוע את כיבוש ירושלים העתיקה ב-67. כבר הקדימו בן גוריון, וב-48 השיג את הפלמ"ח מהרובע היהודי והפקיר את העיר העתיקה ויהודיה לשבי הירדני. אך ירושלים לא התייאשה מאיתנו. בששת הימים כפתה עצמה עלינו, ודיין מיהר ומסר את מפתחות הר הבית לוואקף המוסלמי. רק שלא יהיה הר הבית בידינו. נחליפו בכותל ונהפוך אותו לבית כנסת, ובלבד שנשמור את היהדות בתצורתה הדתית הגלותית. נשמר את הדת המוזיאונית שלנו כאופיום להמונים, ונשאר נורמליים בכל מחיר. נדבק בזהות האזרחית החדשה שלנו. לאחרונה כשרצחו לנו 2 שוטרים בהר הבית ומגנומטרים הוצבו בכניסות, הסירם נתניהו כי הערבים איימו שלא ייכנסו להר. רק אל תשאירו אותנו לבד עם ההר הזה, עם הזהות הזו, עם הייעוד הזה שברחנו ממנו, ארץ ישראל.
הדתיים כמובן שיתפו פעולה עם מסירת ההר, כי הרי אין דבר שהוא יותר אנטי-דתי מבית המקדש. בלעדיו ירושלים היא עיר כל הדתות, אבל עמו נגמרת הדתיות עצמה. עם המקדש, עם ישראל מתקדם אל עצמו, אל תרבות הבית השלישי ואל בשורתו האוניברסלית, בשורת החירות האנושית, בשורת תיקון העולם במלכות האל האחד, שרק אותו נעבוד ולא שום מלך בשר ודם. עשינו עלייה כעם וגם שפתנו עשתה עלייה, אבל תורתנו עדיין בגלות. בתצורתה הדתית קהילתית המצומקת, תצורה המותאמת לעם ללא ארץ וללא בשורה רלוונטית. טבעי שצריך היה למרוד בתצורה הדתית הזו כדי לשוב לקוממיות. לכן הדתיים לא רוצים את ההר, משום שהם רוצים לדבוק בדת. אבל אני לא דתי, אני פשוט יהודי. אז אני לא מצליח לקבור את בית המקדש. וכמה שאני לא מנסה להחביא אותו, הוא תמיד מציץ לי, מעבר לכתף. בסוף החילוניים יכריחו את הדתיים לבנות אותו. זה כמו מין סיפור רומנטי כזה, על נערה מאוהבת, שכדי למנוע את נישואיה, מכפישים כל העת את אהובה. בהתחלה זה מצליח, אבל הנערה לא מוצאת את עצמה, אין טעם לחייה. מציעים לה את כל הבחורים שבעולם, סוציאליזם, קפיטליזם, הייטק ומחלפים ומגדלים ומצליחנות ישראלית. בפנים היא נשארת ריקה. בסוף מתפוגגים כל השקרים ומתפרצת האהבה. בסוף, אפילו הדתיים יבואו. כולם עסוקים בהפחדות. חבית חומר נפץ, אבל האמת הפוכה. הפקרת ההר והזהות היא המושכת אלינו את כל האש. השכחתו היא חבית חומר הנפץ. איתך אני אסתדר, אמר לי פעם חבר כנסת ערבי. מהנילוס ועד הפרט, איתך אני אסתדר, אבל עם הציונים, גם אם יתנו לי את תל אביב תהיה פה מלחמה. בשביל שלום צריך זהות. לדעת איך נגמר אני ומתחיל אתה. איתך אני אסתדר. ישראל היא המדינה היחידה בעולם שלא יודעת את גבולותיה כי אין זהות. כי אנו מפחדים ממנה. מפחדים מבשורת המקדש. אין לי מילים, אבל יש לי מנגינות. איך מסבירים במילים לעיוור מלידה את ההבדל שבין כחול ואדום? והרי גם אני עיוור. יש לי מנגינה של אהבה בלב, אבל אני עיוור. המקדש חרב לי לפני 2000 שנה. מה אני כבר יכול לזכור? למה לעזאזל אני מתגעגע? אז נכון, אני לא ראיתי את המקדש, אבל הוא נשמר בזיכרון הקולקטיבי שלנו. ולא סתם נשמר, הוא נשמר חזק. עד לא מזמן אפילו חיים חפר ויורם גאון שרו שירי כמיהה אליו ללא חשש. יש לי מנגינות בנפש הקולקטיבית שמשמרות את הזיכרון ומייצרות אצלי געגוע. והזיכרון הזה, הפלאי הזה, הוא זה ששימר את הזהות שלנו. הגעגוע לחבית חומר הנפץ הזו, הוא בעצם הסיבה מדוע בכלל נותרנו כעם על במת ההיסטוריה. ומדוע חזרנו ובנינו מדינה, שאומנם הדבר האחרון שהיא רוצה זה בית מקדש, אבל בלעדיו עובדת התכלית והייעוד שנותנים טעם ותוקף לקיום. כשהר הבית שמן, הולכת מדינת ישראל ומתפוררת אל תוך עצמה. כמו הלב, הר הבית מזרים את זרם הדם המחיה את הגוף כולו. כשהלב חולה, מתחילים להרגיש זאת בקצוות. טפטופים בשדרות, באשקלון, ולפעמים גם בלב עצמו, בתל אביב ובבאר שבע. אומה הבורחת מבשורתה ומפקירה את הלב, מאבדת בהכרח גם את שאר חלקי הגוף. עכשיו לחטוף בדרום זה כבר לגיטימי. בהמשך תתפשט המחלה למרכז הגוף. כשאני חושב על המקדש, אני חושב על המוח האנושי. יש לי קשר חזק לעניין הזה. קשר חזק לבני. דוד ששכב במשך 3 חודשים מחוסר הכרה בגלל פגיעת ראש קשה, ובחסד הבורא שב והתעורר לחיים. קשר חזק לציפי שלי, שהיא חולת פרקינסון אבל חיה וחיה וחיה. אני הרבה בעניין הזה של המוח והחיים. לשם לוקחים אותי דמיונותיי. המוח הוא המקום שבו פוגשות המחשבות את המעשים. המקום שבו נפגשת הפיזיקה עם המטאפיזיקה. הר הבית ובית המקדש הוא המוח של העולם. המקום בו פוגשת הבריאה את הבורא שמחיה אותה. המקום בו פוגשת הפיזיקה את המטאפיזיקה. הגוף את הנפש. בית המקדש הוא המקום שבו אצבע אלוהים נוגעת בנו ומעוררת את האנושות לתחייה. בית המקדש הוא ארמון המלוכה של מלך מלכי המלכים. בורא עולם וקונהו, ארמון המלוכה שלו, כאן, אצלנו ובתוכנו, בירושלים. בית המקדש הוא בשורת החירות האמיתית. בשר ודם לא ימלוך עלינו, כי יש לנו מלך.
מפרעה ואחשוורוש ועד היטלר יימח שמו וסטלין כנ"ל, עריצים החולמים על שלטון עולמי, המגיעים למסקנה כי יש להשמיד את כל היהודים, כי אותנו אי אפשר באמת לשעבד. במחנות ובגולגים תמיד אנחנו היהודים נשאר בשורש בני חורין, פשוט כי לנו כבר יש מלך. ישרור האל אומר שמנו. זה כל עניינו של עם ישראל. בשורת המונותאיזם שלנו, השחרור מהשעבוד הפגני, בשורת החירות שביציאת מצרים, כבר עושה לה כנפיים 3,000 שנה. בפתח בית המשפט העליון האמריקני מוצב פסלו של משה רבנו. וכשם ששבנו לארצנו ולשפתנו, בדיוק כפי שחזו הנביאים ובניגוד לכל חוקי ההיסטוריה, כך גם נשוב ונבנה בהר את ארמון המלוכה לאלוהינו, מלך העולם, ונבשר את בשורת החירות השלמה לאנושות כולה, בדיוק כפי שהם ניבאו. הם לא יכולים לשאת את זה, עריצי כל ההיסטוריה, לכן הם חייבים להשמיד אותנו. מיום שחרב בית המקדש ניטל טעם ביאה, אומרים חז"ל, וגם ניטל טעם הפירות, וכל מיני טעמים אחרים, ובמילים פשוטות נפרדה נשמה מהגוף וניטל טעם החיים. אז מה? היום אנחנו לא חיים? כנראה שלא כל כך. אנחנו חיים כמו עם פגיעת ראש קשה, כמו חיים עם פרקינסון, נאבקים על טעם החיים. ואיך אני יודע את זה? אולי מה שעכשיו הוא תכלית הכל? אני לא יודע, אבל הזהות היהודית שלי, הזיכרון הקולקטיבי שלנו, זה שיורם גאון מתרפק עליו, הזיכרון הזה מתדפק על דלתי, ומתעקש לנקר לי ולומר שיש אופק אחר. יש אדום ויש כחול, יש טעמים, יש חוויה שאני לא מכיר, יש חיים ויש בשורה שאני מתגעגע אליהם, למרות שבאופן אישי מעולם לא חייתי אותם, אבל הקולקטיב שאליו אני שייך שימר אותם בזיכרונו. הוא כל הזמן מתדפק על דלתי הזיכרון הזה, הגעגוע הזה, ולא רק אצלי. אולי כשבני הנביאים ישובו אל ארצם, ושפת התנ"ך תשוב ותרון במקדשה מחרב, בשורה ושיר חדש יתנגנו מציון לגאולת עולם. כך בערך אמר לעצמו הלורד בלפור, על רקע מיליוני הגוויות של מלחמת העולם הראשונה, ונתן לנו את ההצהרה שמקימה לנו את המדינה בזכות זיכרון המקדש. בזכות הגעגוע של בלפור קיבלנו מדינה. אם לא תעביר את השגרירות לירושלים, לא נבחר בך שוב, אומרים האוונגליסטים לנשיאם דונלד טראמפ, והשגרירות עוברת בזכות המקדש, בזכות הגעגוע. האנושות מתגעגעת, כשהיא רואה אותנו שווים כעוף החול, אחרי 2000 שנה, כמו ציפורים נודדות עם איזה מצפן פנימי רב עוצמה, היא עומדת משתאה ומצפה מאיתנו לבשורה יוצאת מהכלל. וכשאנחנו בורחים מבשורתנו, מתחלפת הציפייה בכעס, והאנטישמיות חוזרת וצפה ועולה. חלמנו על מקום שבו ספר הספרים מחדש ייכתב לקראת גאולת העולם, כי אתם הרי עם סגולה. היו לעולם ציפיות, וראו מה עשיתם. כך תיארו אינטלקטואלים בריטים בפני נשיא מכללת ספיר את אכזבתם מאיתנו, ואת הסיבה לכך שאינם רואים יותר את ישראל כלגיטימית. אין לי מילים. השפה גמלונית. המקדש זה ביטחון וזה שירה, זה הכי לאומי והכי אוניברסלי, הכי אישי והכי ציבורי. המקדש זה מי שאנחנו, זה התכלית. כשאנו מתכחשים לו ומשכיחים אותו מליבנו, כשאנחנו מפסיקים לחלום, אנחנו מאבדים את הצדק שלנו. מסתובבים כעיוורים באפלה ומחלים זמננו בשנאת חינם. בשורת החירות לאנושות לא תיבנה בכפייה. כפי שהעירה בנו האל רוח חדשה, ומתוך אפר הכבשנים בנינו מדינה, כך יגיע הרגע שתעורה עלינו רוח אחרת ונבנה את המקדש ביחד. כל שאני מבקש הוא לשחרר את העם מכל כפייה ומכל הפחדה. כל שאני מבקש הוא לאפשר את ההאזנה אחד לשני. ממקום של חירות תבוא הרוח. אז סיימנו את הפרק הראשון, ההקדמה של ההקדמה. נכנסתי לזה חזק כמו שאתם רואים. השעה 8:19. מעולה. יאללה, אנחנו ממשיכים. מקווה שאתם עם הספר אצלכם ביד. כמובן הספר המפואר ביותר, המפורט ביותר. שימו אותו אצלכם מולכם, אנחנו בעמוד 17. במקום הקדמה. אנו מתייצבים כאן הערב כדי לשמור על הזהות, כדי להילחם על החירות וכדי להתוות דרך ומשמעות למדינת ישראל.
חורף תשע"ז, 2017. קהל האלפים שגדש את ועידת זהות הראשונה בהנגר 11 בנמל תל אביב מורכב היה מכל הגילים והגוונים. שעות רבות עמלתי על כתיבת הנאום שהתמצת את עיקרי החזון. על הפרק עמדו מספר החלטות חשובות, ובתוכן הצבעה ואישור של המצע והחזון. הצבעה ואישור של הוראות ההפעלה החדשים ופורצי הדרך שאנו מניחים לפתחה של מדינת ישראל. היה זה עבורי רגע נדיר של סגירת מעגל. הפעם האחרונה שבה הקהלתי קהלים לכנסים בסדר גודל שכזה הייתה 22 שנים קודם לזה. כשהקמתי את תנועת זו ארצנו, בניסיון למנוע את מסירת לב הארץ לארגון הטרור אש"ף. מתוך תפיסת חירות עמוקה ומתוך תודעה דמוקרטית של ממש, הובלתי אז את הימין הישראלי למאבק אזרחי מסוג חדש. למרי אזרחי בלתי אלים ולבקשה פשוטה ולא מוכרת בישראל, אנא, הוליכו אותנו לבתי המעצר. מים רבים זרמו בירקון מאז שחסמו רבבות מפגיני זו ארצנו את כל המדינה ומילאו מרצונם החופשי את כל בתי המעצר בישראל. כל מפלגות הימין הישראלי, מהליכוד ועד מולדת, ביקשו אז לשבץ ברשימותיהן את הפיטר פן האלמוני שהגיע משום מקום וזקף לפתע את גבו השפוף של המחנה. אבל כל פנימי מנע ממני לקפוץ אז אל העגלה הפוליטית ולפרוט את האשראי הציבורי להון פוליטיקה מקובל. בתוך תוכי חשתי שפשוט אין לי מה להציע. אז מה יש לי לחפש בכנסת? כל שידעתי לומר אז הוא שהשמאל מוביל אותנו עם תהליך אוסלו לאסון. אוי כמה צדקתי. אבל מה אני מציע? מה מציע הימין? כבר אז הבנתי היטב שבנימין נתניהו לא מסוגל יהיה להציע שום כיוון אחר. ובאמת, זמן קצר לאחר שעלה לשלטון, בבחירות 96 חיבק גם נתניהו את ערפאת ואימץ לחלוטין את הדרך שהתווה השמאל. במקום לקפוץ מיד אל הפוליטיקה, הקמתי תנועה רעיונית, ובמשך 20 שנה עסקתי בליבון וליטוש רעיונותיי. עד מהרה הבנתי שהעניין הטריטוריאלי הוא רק הסימפטום, לא המחלה, ושאם ברצוני להציע אלטרנטיבה, היא חייבת לבוא מתוך תפיסה כוללת ורחבה המקיפה את כל ענפי החיים, את הכלכלה ואת הדיור, את יוקר המחיה ואת מערכת החינוך, את מערכת המשפט ואת ביטחון הפנים. הבנתי שהעניין הוא לא ארץ ישראל, העניין הוא הזהות והחירות. את התפיסה שהתגבשה העברתי תהליך דגירה ארוך בתנועת הליכוד, וכשנבחרתי לכנסת ה-19 גיליתי תופעה מעניינת. כל אחד בבניין הזה חושב שאתה שלו, אמרה לי חברת כנסת ידענית ממפלגת יש עתיד. העובדה שלא קפצתי אל הכנסת הנגד, אלא מתוך אלטרנטיבת הבעד, יצרה קשב רב. השנאה הצרופה שבין חברי כנסת הימין לחברי כנסת מהשמאל לא הייתה מנת חלקי. הטובים שבחברי הכנסת באו מן השמאל והימין כאחד. קיומו של עולם התוכן שבשמו פעלתי, חסך ממני את הצורך להגדיר את עצמי על ידי שלילת האחר. אני לא ימני כי אני נגד השמאל, אני לא שמאלני כי אני נגד הימין, יש לי זהות. ואני לא צריך לשנוא אותך כדי לייצר אותה. כשיש זהות, יש שלום. כאן בזהות מקומו של כל מי שמבקש להיות יהודי חופשי, המשכתי בנאומי. כאן מקומה של כל מי שמבקשת להיות יהודייה חופשייה. כאן מקומם של מי שלא מוכנים להיכנע לחיים לאומיים חסרי כיוון ופשר. כאן מקומם של מבקשי שינוי ותיקון של ממש. תיקון מתוך משמעות ולא מתוך יחצנות. כאן מקומם של מי שלא מוכנים לגלגל אל הדור הבא, לגלגל אל ילדיהם שלהם את כל שיכולנו לתקן כאן בדור הזה. כאן מקומם של מי שמוכנים ומזומנים למשימת הדור, לצקת תוכן ומשמעות למילות התקווה, להיות עם חופשי בארצנו. בואו נדבר על זה קצת. בואו נדבר על מה זאת אומרת להיות יהודי חופשי. להיות יהודי חופשי זה קודם כל להיות חופשי לחנך את ילדיך שלך. מדינה עם זהות לא תמשיך לקחת מאיתנו את כספנו ולהכריח אותנו להפקיד את חינוך ילדינו בידה. מדינה עם זהות תעשה בדיוק את ההפך. היא תשיב לנו את כספי המיסים שלנו בצורת שוברי חינוך. כדי שאנחנו נוכל להחליט בידי מי אנחנו מפקידים את חינוך הילדים שלנו. מפקידים כדי לחנכם באמת ועל פי דרכנו. זהות תחזיר את האחריות לחינוך מהמדינה להורים.
לזה אנו מתכוונים כשאנו אומרים להיות יהודי חופשי. וזה לא רק בחינוך. החינוך הוא הדבר החשוב ביותר, אבל זו רק ההתחלה. עם זהות, כולנו נהיה יהודים מהתערבות וכפייה של המדינה בתוככי המשפחה, ולא נסבול יותר את התופעה הנוראה הזו של התאבדות המונית של אבות המשפחה הגרושים שנזרקו לרחוב. כדי להיות יהודי חופשי, צריך לא רק חינוך חופשי ומשפחה חופשית, צריך גם כלכלה חופשית. כלכלה שמורידה באופן דרסטי את מחירי הדיור, לא באמצעות מניפולציות, אלא בכך שהיא מחזירה לאזרחים את הבעלות על קרקעות הלאום. כלכלה שמורידה את מחירי הדיור על ידי כך שהיא מחליפה את שיטת ועדות התכנון והבנייה בשיטה שאין בה לא פקידים ולא שחיתויות. כלכלה שמורידה את מחירי הדיור על ידי כך שהיא מבטלת את מיסי הרכישה והבנייה. וכמובן, כלכלה שמורידה את מחירי הדיור על ידי כך שהיא פותחת את כל הארץ, מן הים ועד לירדן, לבנייה יהודית חופשית בכל ארץ ישראל. כדי להיות יהודים חופשיים, אנחנו חייבים להוריד את יוקר המחיה. אנחנו נעשה את זה על ידי ביטול מכסי יבוא, ביטול תקנים מיותרים וביטול כל הטריקים שנועדו להקל על הקרובים לצלחת על חשבונם של אלו הרחוקים ממנה. יהודי חופשי צריך שוק חופשי באמת, שוק ללא התערבות המדינה ועם מיסוי מינימלי. כן חברות וחברים, זהות תביא לא רק לכך שישראל תהיה מן העשירות שבמדינות, אלא שגם אזרחיה יהיו מהמבוססים שבאזרחים. זהות תדאג לכך שהשפע הגדול שמשפיע עלינו אבינו שבשמיים לא יספק ויעלם לו במנגנונים, בפרוטקציות, במעגלי מקורבים ובשחיתויות, אלא יישאר בכיסי האזרחים, יישאר בכלכלה האמיתית. במדינה עם זהות לא רק המדינה תהיה עשירה, אלא גם אזרחיה. אז מה? זאת הבשורה שלנו? כסף? איפה האידיאולוגיה? חברות וחברים יקרים, הבשורה שלנו היא חירות. חירות מביאה שפע, והשפע מאפשר את החירות. כשאנחנו נכשלים בבניית מדינת השפע, אז לרופא יהודי בצרפת קשה מאוד למצוא כאן עבודה, והוא מהגר לקנדה. שם יש לו אומנם פרנסה, ואפילו פרנסה מאוד מכובדת, אבל הילדים שלו הם כבר לא יישארו יהודים. אם גלי ההגירה הגדולים מגיעים לכאן רק ממדינות מצוקה, זה אומר שנכשלנו. זה לא משנה כמה צמחנו וכמה מחלפים ומגדלים בנינו. אם יהודים ממדינות השפע לא באים לכאן, אז הכלכלה שלנו נכשלה. אם המדינה עשירה, אבל האזרחים לא גומרים את החודש, אז מיליוני יהודים, דור שלם שיכול היה כבר מזמן להיות כאן, פשוט לא מגיע. הוא לא מגיע מאירופה, לא מגיע מצפון אמריקה, לא מאוסטרליה, וכך דור שלם לא מגיע, ובניו עובדים לעם היהודי לנצח. לכן, עלינו להפוך ממדינת סעד למדינת שפע. אסור לנו להמשיך ולהיות מדינה מבוססת שאזרחיה נאנקים. אסור לנו להיות עם של הייטק ופרסי נובל, שתלמידיו נמצאים תמיד במקומות האחרונים במבחני הקריאה והמתמטיקה. אסור שהאזרחים שלנו יעבדו הכי הרבה במערב, ירוויחו הכי פחות וישלמו הכי יקר. חברות וחברים יקרים, להיות יהודי חופשי זה לא רק בעניינים אזרחיים, בכלכלה, בחינוך, בדיור, במשפחה. להיות יהודי חופשי זה גם בביטחון. אנחנו לא מוכנים יותר שהמנהיגים שלנו יגלגלו את האחריות לביטחוננו לארצות הברית מצד אחד וליועצים המשפטיים ולבג"ץ מצד שני. זה לא אובמה שאחראי לכך שהילדים שלנו יגדלו חלילה בצילה של איראן גרעינית. מי שאחראי לכך הוא מי שגלגל אל האמריקנים את האחריות לביטחוננו ובסוף נשאר מחוץ לחדר כשנחתם ההסכם עם האיראנים. זה לא היועצים המשפטיים שאחראים לכך שלא מגרשים משפחות מחבלים. מי שאחראי לכך הוא מי שמגלגל אליהם את אחריותו שלו לביטחון אזרחיה של מדינת ישראל. זה לא אמריקה, וזה לא הבג"ץ, זה לא השמאל, וזה לא התקשורת, שהחריבו לפני חודש את עמונה ומחריבים היום 9 בתים בעופרה. זו הרשות המבצעת, זו ממשלת ישראל, ראשיה, שריה ויועציה. הם אלו שבחרו להתעלם מאלפי מבנים בלתי חוקיים בנגב ובמשולש, בתים שהוצאו נגדם צווי הריסה בכל הערכאות, אבל שם משום מה. במקרים של בתים אלה אפשר היה לוותר על כבוד מערכת המשפט ופסקיה. זה לא הבג"ץ חברים, וזו לא התקשורת, זו הממשלה.
ממשלה שללא מפת דרכים ברורה, ללא מטרה, מצפן ומצפון, נותרת חשופה ומאפשרת לכל לחץ מזדמן להכתיב לה את דרכה. זו הממשלה, לא השמאל, שהחריבה אתמול. זו הממשלה, לא הבג"ץ, שמחריבה היום. זו הממשלה, לא האמריקנים. ממשלה שבלי זהות תמשיך חלילה ותחריב גם מחר. זהות לא תשב דקה בממשלה שכזו. זהות בונה לה אלטרנטיבה. אנחנו לא הקמנו מדינה כדי לאסור על הילדים שלנו לצאת מהבית בערים המעורבות ובדרום תל אביב. אנחנו לא הקמנו מדינה כדי לפחד כל העת מהסכין או מהדריסה. אנחנו לא הקמנו מדינה כדי לשלוח כל שנתיים את הילדים שלנו למלחמות חסרות תכלית שמכנים כאן סבבים. כולם מדברים עכשיו על דוח צוק איתן ומחפשים את האור בקצה המנהרה, אבל זה לא המנהרות, חברים. על הפיל שבמרכז החדר אף אחד לא מעז לדבר. הממשלה וצה"ל שלחו את החיילים אל הסמטאות והמלכודות לא כדי לנצח. הם שלחו אותם לשם כדי לא לנצח. את מקבלי ההחלטות גם בממשלה וגם בצבא הדאיגה האפשרות שהחמאס יקרוס יותר מפגיעת עוד טיל באזרחי תל אביב. הייתי שם בזמן המבצע, בוועדת חוץ וביטחון, כששאלתי את הרמטכ"ל דהיום, מי האויב? תגיד לי בבקשה, מי האויב? הוא לא היה מסוגל לתת לי תשובה ברורה. כי משמעותה של תשובה אמיתית הייתה מאלצת אותו לנצח את החמאס. אבל משימתו לא הייתה לנצח את החמאס, אלא לרסן את החמאס. אז יצאנו טקו מול ארגון קיקיוני. שדרות ותל אביב המשיכו לחטוף. עוטף עזה הולך ומרושת במנהרות, ובנינו ישובו וישלחו לסמטאות בסבב הבא. אנחנו לא הקמנו מדינה כדי להיות כובשים בארצנו, כאחרוני הקולוניאליסטים עלי אדמות. זאת ארצנו, רק ארצנו, הארץ שניתנה לנו מבורא עולם. זאת ארצנו יותר מ3,000 שנה. זאת הארץ שמעולם לא איבדנו את הקשר עימה, ותמיד ערגנו אליה, אל ירושלים, אל מקדשנו אחריהם. זאת הארץ אליה שבנו לאחר 2000 שנות גלות, ולעולם לא נבגוד בה. אם אנו נסיים את מצב הכיבוש, שמזמין כל אומה ולשון להתערב בענייננו הפנימיים, ונחיל את ריבונותנו בכל מלוא רוחב ארצנו, נשמרה ונפתחה לדורות הבאים אחרינו. אנו נשמור על כל זכויות האדם של תושבי לב ארצנו, יהודה ושומרון, גם אלה שאינם יהודים, ונציע להם את כל האפשרויות. מי שירצה לשבת עמנו כתושב קבע, יוכל לעשות זאת. מי שירצה להגר, נסייע לו ברוחב לב. ומי שירצה לשרת בצה"ל, להוכיח את נאמנותו ללא סייג ולהיות אזרח, גם מסלול כזה יהיה פתוח בפניו. רק אפשרות אחת לא נציע. לא נציע לאיש את האפשרות לגדול מאיתנו את מחורתנו. המושגים שטחים, אינתיפאדה, רשות פלסטינית, גדר ההפרדה ושאר מרעין בישין שהמצאנו באוסלו כבר לא יהיו מוכרים כלל לילדים ולנכדים שלנו. הם יהיו יהודים חופשיים ובטוחים בכל מלוא רוחב ארצם. חברות וחברים יקרים, יש לנו בזהות את התשובות לאתגרי הדור. הן כתובות במצע המפורט והמשמעותי ביותר שנכתב אי פעם בפוליטיקה הישראלית ושמוגש הערב לציבור בישראל. למעשה, המסמך ההיסטורי הזה הוא הרבה יותר מסתם מצע. זהו המניפסט של המדינה היהודית המודרנית. אם הצטרפתם לזהות ואתם מחזיקים בידכם את המצע הזה, איש לא ישאל אתכם יותר מה האלטרנטיבה שלכם. הנה התוכנית שלכם, הנה הכיוון, והנה הדרך, והנה אתם. האנשים שהפכו את ישראל למדינה עשירה ובריאה. מדינה שופעת ידע, חינוך, ביטחון עצמי וחיוניות. וגם מדינה צודקת, מנצחת, בטוחה ומרתיעה. ומתוך כך, ורק מתוך כך, מדינת שלום. חברות וחברים, כפי שכבר הבנתם, אנחנו לא משאירים יותר את הטיפול בקיום היומיומי לאף אחד, אבל בזהות מבינים גם שאין קיום ללא ייעוד, ושבאין חזון ייפרע עם. זה לא משנה כמה עשירים וחזקים נהיה, מדינה יהודית לא תוכל להתקיים ללא זהות, משמעות, בשורה וחזון. המספריים בידיה של ילדה משכם תמיד ינצחו את טייס ה-F-35 או את מפקד הצוללת של עם, שהמנהיגות שלו לא מבינה מה היא בעצם עושה כאן, ולמה ולאן בעצם אנחנו אמורים להתקדם. חברות וחברים יקרים,
השנה נחגוג 100 שנים להצהרת בלפור. לפני 100 שנים בדיוק, בהצהרת בלפור ובהחלטת חבר העמים, החליטה האנושות כי יש להשיב את עם ישראל לארצו משני עברי הירדן. על רקע זוועות המלחמה העולמית הראשונה, הסביר הלורד בלפור את הסיבה להחלטה המוזרה הזו. האימפריה הבריטית מצפה, כך אמר בלפור, כי מציון תצא בשורה חדשה לאנושות. בתחילת הדרך התגייסה אנגליה בהתלהבות לביצוע המשימה. אבל כיום מסבירים אינטלקטואלים בריטים בראיונות מדוע איבדה מדינת ישראל ביניהם את זכות קיומה. הקמנו לכם מדינה, כך הם אומרים היום, כי חלמנו על מקום שבו ספר הספרים החדש ייכתב לקראת גאולת העולם, כי אתם הרי עם סגולה. היו לעולם ציפיות, וראו מה עשיתם. כך הם מדברים היום. היו לעולם ציפיות, וראו מה עשיתם. והיום מה? היום בעידן דאעש לעולם אין מאיתנו ציפיות? האם תוקן עולמנו ודרכו המוסרית צלולה וברורה? האם היום, כשהציביליזציה והתרבות המערבית קורסת, אין יותר צורך בחברת מופת שנושאת את דגל החירות האמת לפני האנושות? גם היום, חברות וחברים, גם היום יש מאיתנו, מעם ישראל וממדינת ישראל, ציפיות אחרות לגמרי מכל אומה ומדינה אחרת. האנושות הרי יודעת שאנו העם שמעיד בעצם קיומו הנצחי על קיום האל. העם שבידו מפתחות המוסר והצדק. לכן, תמיד מנסים כוחות הרוע להשמיד אותנו, ואילו אנחנו, עם בורח מבשורה. אבל, אין זה משנה כמה נברח מבשורתנו, היא תרדוף אחרינו, והיא לא תניח לנו. זה בכלל לא משנה כמה דמוקרטים וטכנולוגים נהיה, כמה הומניים, נאורים ומתקדמים. העולם החופשי תמיד יפנה נגדנו. אם אנו נוסיף ונאכזב אותו, ונוסיף להתעלם מבשורתנו. מפלגת זהות מציבה סוף סוף חזון ברור למדינת ישראל. חזון שעונה לא רק לשאלה איך נחיה כאן, אלא עונה גם לשאלות למה ולאן. אנחנו עם עם חזון ובשורה שנותנים לנו חיים בניגוד לכל חוקי הטבע, יותר מ3,000 שנה. אנחנו עם הנצח, שב-DNA הקולקטיבי שלו נצרבה תרבות ובשורה של תיקון עולם. בראש כל המהפכות והאידיאולוגיות, שם תמצא את היהודים. אנחנו מתקנים עולם במלכות הסוציאליזם, אנחנו מתקנים עולם במלכות הקפיטליזם, כאן בארץ אנחנו מתקנים עולם במלכות ההייטק. אבל לפני הכל ואחרי הכל, אנחנו העם שמבשר לעולם בשורה אחרת. את בשורת חירות האדם תחת כנפי האל האחד, ואת מלחמת החורמה בשעבוד הפגני. אנחנו העם שכבר 3,000 שנה חוזר בתפילתו בכל יום ומכריז, משימתנו היא לתקן עולם במלכות שדי. לכן אנו היהודים עולים תמיד על הכוונת של כל הדיקטטורים הגדולים, כי אותנו אי אפשר באמת לשעבד. זה לא משנה באיזה מצב נורא נהיה, בשורש תמיד נשאר בני חורין, הרי לנו יש כבר מלך. חברות וחברים, איך נראית חברה יהודית במדינה מודרנית, שמבשרת בשורת חירות מדהימה שכזו? חלקי הפאזל של התמונה הזו אינם מצויים באופן בלעדי לא בכיסי ולא בכיסו של איש מאיתנו. התמונה בשלמותה לא נמצאת רק אצל הדתיים או רק אצל החילוניים. התמונה השלמה לא נמצאת רק אצל הירושלמים והמתנחלים או רק אצל התל אביבים והקיבוצניקים. חלק מסוים מהפאזל של המדינה היהודית, המדינה שתבשר את בשורתנו, מצוי בכיסו של כל יהודי. הבשורה נמצאת ב-DNA העתיק היומין שצרוב בדמו של כל אחד וכל אחת מאיתנו. תפקידנו הוא פשוט להוציא את המדינה מהמשחק ולהפסיק כל כפייה תרבותית, דתית או חילונית. להרחיק כל כפייה שמפריעה לדיאלוג החופשי ולהפריה ההדדית שבין חלקי האוכלוסייה. אנחנו צריכים לתת לדיאלוג. אוקיי, חזרנו. שתיל רך לא צומח בכוח. אנחנו רק צריכים להגן עליו, לחשוף אותו לאור השמש, ותאמינו לי שהוא יצמח לתפארת. אנחנו ניתן לתרבות שלנו להתפתח בחופשיות, וניתן לבשורה שלנו להיבנות ולתקן עולם. אנחנו בזהות לא בורחים מבשורתנו. אנחנו מחויבים למדינה החזקה ביותר, העשירה ביותר, החירותית
והחופשייה ביותר. אנחנו הולכים לייצר כאן מדינה וחברה צודקת, שיש בה שפע פרנסה ובריאות לכל זוג צעיר ולכל יהודי שחי בה ושיזדרז לעלות אליה. אנחנו נדליק את זיק אתגר תיקון העולם בעיני הצעירים. הצעירים שלנו יגדלו כאן מתוך גאווה גדולה בעמם ובמדינתם. מדינה נותנת תוכן ומשמעות אדירה לחייהם. אין לנו יותר תירוצים חברים, זה בידינו. בואו ונעשה את זה. הבטתי בקהל המריע. האם ירדו לסוף דעתי? האם באמת מתחיל ציבור שלם לחלום את החלום שלי? היה זה רגע של התעלות. הודיתי לכל הפעילים החרוצים, הודיתי למנכ"ל המפלגה שי מלכה, הודיתי לאשתי ציפי שבלעדי תמיכתה ארוכת השנים דבר מכל זה לא היה קורה, והודיתי לאל הטוב. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לשמוח את השמחה הגדולה הזו. לשמוח על כך שאנו זוכים לפעול ולהניע שינוי אמיתי, שינוי כיוון היסטורי בחברה הישראלית ובמדינת ישראל. שינוי שמעביר את מדינת ישראל מציונות של קיום בלבד, לציונות של בשורה וייעוד. אתם מוזמנים להעביר עמוד ולצלול אל תוך המצע עצמו, אל החזון והבשורה, אל הוראות ההפעלה החדשות של מדינת ישראל. משה פייגלין. וכך מסתיימת להקדמה. אנחנו כבר 8:40, דילגנו פה על שאלות, בואו נראה אם יש שאלות. לא פנוי לראות את הלייב, אבל כל הכבוד לך, אני מאוד נהנה לראות אותך, זה משמח לראות שאני לא היחיד שמבין שזהות זו הדרך. יפה, תודה לג'וזף ניק, מילים חמות. אם יש לכם עוד דברים, מוזמנים לכתוב, ואני אתייחס בסיום. נמשיך. פתיחת שערים, קווי יסוד. תאום כוונות, כי קצר המצע מהסתרע, אומר ישעיהו. בכדי לשלוט ולחולל שינוי אמיתי, יש צורך בתוכנית פעולה. בספר שלפניכם ביקשנו, אני וחבריי, להציג את הוראות ההפעלה הרצויות למדינת ישראל. מה שהיה קרוי פעם מצע. מתוך כבוד לאזרחי ישראל, בחרנו במפלגת זהות שבראשותי להוציא לאור ספר מצע, הוראות הפעלה, היות שנוהג זה איננו נפוץ. יש צורך להבהיר במה יעסוק ספר זה ובמה לא. מסמך זה שבידכם כולל את הצהרת הכוונות המעשיות של המפלגה בכל תחומי החיים הרלוונטיים לעשייה פוליטית. מחד, אין המצע מהווה תוכנית עבודה מפורטת בכל נושא, מכיוון שאז היה מדובר בכרך עבה. מאידך, אין המצע מהווה מניפסט רעיוני מופשט, אלא הוא ממוקד בשינויים הנדרשים לדעת זהות בתחומים אותם הוא סוקר. כמו כן, המצע מתייחס למציאות הקיימת כרגע ולשינויים שניתן להניע בפרק זמן סביר של קדנציה ולא בתוכניות החורגות מכך בבירור. מצע של מפלגת שלטון. מצע זה נכתב מתוך הנחת היסוד שתכלית מפלגת זהות היא לחתור להיות מפלגת השלטון במדינת ישראל. אין להניח שתוכניות כגון אלה המוצעות במצע זה ניתנות ליישום על ידי מפלגה קטנה, שהשפעתה היא לכל היותר השפעת לשון מאזניים. התוכניות המוטבות כאן הם מערך אסטרטגי של שינויים הדורשים לצורך מימושם כוח פוליטי גדול ויציב. נכון הדבר שגם מפלגת שלטון בעלת כוח ברור ויציב בכנסת איננה יכולה לקדם את כל תוכניותיה כאשר תחפוץ. גם היא נתונה להשפעות גומלין מסובכות ומגבילות עם שאר המפלגות בקואליציה ועם גורמים נוספים. אך אין זה פותר את מי שלוקח על עצמו את אחריות ההנהגה מהחובה להציג תפיסה שלמה ומגובשת של יעדים עם תוכניות פעולה להגשמתם. מדיניות שנגזרת מהעקרונות עם הפנים להגשמת היעדים. יש שורש משותף לכל התוכניות המוצגות בשבעת שערי המצע שלפניכם. התוכניות של זהות אינן אוסף בלתי תלוי של רעיונות והצעות, אלא ביטוי של קווי יסוד העומדים בבסיס המדיניות בכל תחום ותחום. המדיניות היא שיטת הפעולה הנבחרת לצורך הגשמת היעדים על פי העקרונות. עקרונות העל של החירות והזהות והמשמעות, יחד עם יעדי העל של המפלגה, מהווים את שני הכתבים שביניהם עובר המצע. מטרת המצע היא לחבר ביניהם באמצעות מדיניות כוללת וסדורה שממנה ייגזרו התוכניות השונות.
לא הרצון להתקיים מבחינה פוליטית דוחף להופעת הרעיונות והפתרונות המוצגים במצע זה, אלא להפך. הרצון לממש את הרעיונות הכלולים במצע ולשפר על ידי כך את חייהם של הישראלים הוא זה שדורש מאיתנו לדאוג לקיומה הפוליטי של זהות. זהות היא מפלגה שקיימת למען הגשמת הרעיונות שקדמו להקמתה. רעיונות אלה מנוסחים במצע כולו, אך תשתיתם תיפרס להלן לעיני הקורא, בדמותם של העקרונות, היעדים וקווי היסוד למדיניות. עקרונות, חירות, זהות ומשמעות. החירות, הזהות והמשמעות תלויות זו בזו. חירות. החירות היא המרחב המאפשר את הבחירה, שהיא עיקר האדם. יכולת הבחירה החופשית היא מתת אל לאדם, המבדילה את מדרגתו ממדרגת הבהמה, ומאפשרת לו לבטא את עצמיותו במסגרת חיים מונחי שאיפות וערכים. חירות האדם היא חלק מרכזי ויסודי בבשורתו של עם ישראל לעולם כולו. לעם ישראל אין רק זכות בחירה, יש לו חובת בחירה, המבוטאת בציווי ובחרת בחיים. לבחור בברכה ובחיים מתוך רצון חופשי ובלא כפייה, זוהי תשתיתה של הזהות היהודית. זהות. הזהות היא התשובה לשאלה מי. מי אני, מי אתה, מי אנחנו. זהותנו הלאומית מושתתת על היותנו בנים ובנות לעם ישראל ההיסטורי. עם השם, בני אברהם, יצחק ויעקב. עם שהתייצב ביציאה משעבוד מצרים כנושא בשורת החירות מול האנושות לדורותיה, מאז ולעולם. זהות זו, אף שהיא ייחודית, עצמית ואינה תלויה באחרים, פונה היא לאחווה בין כל האומות, ומזמינה את כל משפחות האדמה לשותפות אמת בהתעלות האנושות כולה אל תיקונה השלם. משמעות. משמעות היא התשובה לשאלה למען מה, כאשר היא מצביעה על רעיון וערך נשגב הגדול מחיי האדם הפרטי והיחיד. משמעות שיבתנו כעם ריבוני לארץ ישראל היא היכולת להנחיל לעולם את בשורת החירות הכלל אנושית, בשורת המאבק לסילוק הגורמים המשעבדים את רוחו בת החורין של האדם עד לתיקון העולם במלכות שדי בהתעלות האנושות, עד למפגש חירותי עם הבורא בבית השם על הר המוריה. והביאותים אל הר קודשי ושימחתים בבית תפילתי, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. כיום מדינת ישראל בורחת מן העיסוק בשאלת משמעותה ותכליתה, ולכן איננה מסוגלת להציב לעצמה חזון ברור עם תוכנית משכנעת. יש לכך מחיר. באין חזון ייפרע עם, ללא משמעות המאירה את דרכנו, עובדת החירות לשאוף לחיי טעם, ואז אנו שווים לדשדש בצרכי הישרדותנו הפרטית והלאומית לבדם. ללא החירות עובדת תמצית זהותנו, ואובדנה הוא שורש הייאוש, התסכול, תחושת המשבר ואובדן הדרך שפוקדים את ישראל. לכל אלה אנו מציעים לפניכם פתרון. יעדים. זהות היא מפלגה ישראלית יהודית הדוגלת בחירות ושואפת לתיקון החברה והעולם מתוך נאמנות לאלוהי ישראל. המפלגה תפעל להנהגת מדינת ישראל כמדינה יהודית ותחתור להשגת היעדים הבאים. מדינה יהודית. מדינה חותרת למימוש הזהות והייעוד היהודי וקיבוץ עם ישראל לארצו. מדינה עוברת מציונות של קיום לציונות של ייעוד, ומתודעת השרידות לתודעה ואתגר של תיקון עולם. מדינת חירות. מדינה המשיבה את מרב החירות והאחריות לאזרח בכל התחומים ומצמצמת למינימום את מעורבותה בחיי הפרט. תחומי התערבותה של המדינה יוגבלו ככל הניתן למערכות המשפט, הביטחון והתשתיות הלאומיות. מדינת המשפחה והקהילה. מדינה מבצרת את ערכי המשפחה ומעודדת את בניין הקהילה כאבני יסוד בבניין החברה. מדינת שפע. מדינה מקיימת כלכלה חופשית בתוך המסגרת המרסנת והמעדנת של תרבות החסד והערבות ההדדית של עם ישראל. מדינה ריבונית. מדינה מממשת ומבצרת את ריבונותה בכל חלקי ארץ ישראל שבשליטתה ובראשם בירושלים והר הבית. מדינה מפתחת את ירושלים כמרכז מדיני ורוחני. לעם ישראל
ולאנושות. מדינת שלום. מדינה החותרת לסיום מצב הלוחמה ושפיכות הדמים באמצעות ניצחון על אויביה. מדינה הפועלת לטובת האנושות והעולם. קווי היסוד למדיניות, זהירות ואחריות ביישום. התוכניות במצע נובעות מחשיבה חדשה בנוף הפוליטי הישראלי. הן שאפתניות, רחבות היקף, וכוללות שינויים גדולים בתחומי חיים רבים ובמערכות ממשלתיות מגוונות. זהות סבורה שיישומן של התוכניות באופן מלא, וגם כמכלול, הכרחי למדינת ישראל על מנת להפוך אותה למקום טוב הרבה יותר, כפי שהיא צריכה וראויה להיות. אך המדינה בעיני זהות איננה מעבדה אנושית לניסויים חברתיים, כמו שנהוג בגישות מרקסיסטיות מהפכניות. הקו היסודי של זהות הוא ליישם תוכניות ושינויים בזהירות ובאחריות, תוך התייעצות עם מומחים בכל התחומים הרלוונטיים, ועם עדיפות עליונה למניעת כל השלכה שלילית מיותרת על האוכלוסייה או על חלקה. חירות, בתחום האזרחי. זהות מתנגדת לניסיונות לרתום את כוחה של המדינה על מנת לכפות ערכים, השקפות ואורח חיים על החברה ועל הפרטים שמרכיבים אותה. נטילת הכוח מהאזרחים והענקתו למדינה עלולים להתגלות כחרב פיפיות. מרגע שהכוח אוקיי, סליחה על זה. על פי רוב, השלטון ישתמש בכוח כזה כדי לבצר את מעמדו שלו. ההיסטוריה מלמדת אותנו שהדבר מוביל לא פעם לאסון, גם במקרה שכוונותיה של המדינה טובות. היא לעתים רבות חסרה את הידע, את היכולת ואת מערכת התמריצים הנדרשת כדי להבין את המציאות לאשורה ואת ההשלכות האפשריות של התערבות המדינה ולקבוע מדיניות בהתאם. הניסיון של כל קבוצה בחברה לכפות את השקפותיה באמצעות המדינה הופך מחלוקות לשם שמיים בין חלקי החברה השונים למאבקי כוח. הוא מעודד איבה ופילוג בין הקבוצות המרכיבות את החברה הישראלית ומונע כל אפשרות לדיאלוג ביניהן. רק כאשר כל קבוצה תהיה בטוחה שערכיה ואורח חייה לא ייפגעו, היא תהיה פתוחה לשיח עם הקבוצות האחרות. שיח שיאפשר למצוא את המשותף והמאחד ולהגיע להבנה הדדית, ולא יסוב רק סביב הדגשת המחלוקות. רק מתוך שיח כזה תוכל לצמוח ולהתפתח זהותנו המשותפת. לכן החירות היא הכרחית. לא רק לשמירה על זהותו ועל ביטחונו של הפרט, אלא גם ליצירת הזהות המשותפת של החברה. הקו היסודי במכלול ההצעות הוא צמצום מידת ההתערבות של המדינה בכל הקשור לחיים האזרחיים, התרבותיים, הכלכליים והחברתיים, והעברת האחריות לידי הפרט ולידי החברה הישראלית. בתחום הריבונות ושמירת החוק. בתחום הריבונות ושמירת החוק אין המדינה יכולה להימנע מהתערבות. על המדינה לבסס את יכולתה למשול ולספק לאזרחי החיים בטוחים מפני אויב ופשיעה. זוהי חובתה הראשונית והיסודית. עם זאת, אסור שהמדינה תעשה את סמכותה לשמירת החוק קרדום לחפור בו. מעבר לצורך לוודא שהחוק יהיה הגון, מאוזן ונחוץ, יש צורך לוודא שהוא נאכף בצורה שווה ואינו משמש את המדינה כהיתר גורף לפגוע במתנגדי השלטון. עמידתה הנחושה של המדינה על שוויון בפני החוק ואכיפתו ועל מימוש ריבונותה בכל תחומה היא ערובה הכרחית לחירות אמיתית. בתחום הכלכלי, החירות הכלכלית וההסתמכות על השוק החופשי הם ערובה מוכחת ובדוקה לצמיחה ושגשוג. מעבר לכך, החירות הכלכלית היא חלק בלתי נפרד מזכויות הפרט. חסמי יבוא וייצוא, מונופולים ממשלתיים, מכסות ומכסים, בעלות ממשלתית כמעט על כל הקרקעות, חוקי בנייה ותכנון, מערכת מס מסובכת ומסועפת, תקינת יתר ועוד ועוד, כל אלה מהווים במדינת ישראל נטל מוגזם ולא מוצדק על החירות הכלכלית. מעכבים את הפריחה הכלכלית הקיימת ומונעים את זו שיכולה וצריכה להיות כאן. הקו היסודי של זהות הוא להגביר את החופש הכלכלי בארץ ולהפחית את מעורבותה של הממשלה. רק חירות כלכלית אמיתית תביא למימוש פוטנציאל הכישרון, החריצות והיוזמה הישראליים לטובת כולנו. זהות, מדינה יהודית. מדינת ישראל צריכה להיות מדינה יהודית.
המשקפת את ערכיו של עם ישראל, מורשתו ובשורתו. לשם כך היא נוסדה. קו היסוד של זהות בסוגיות היהדות והמדינה הוא צמצום וביטול מקיפים של כל כפייה דתית וחילונית על אורח חייו של הפרט, ובמקביל הגברת הביטויים הממלכתיים להיותה של המדינה מדינה יהודית. בקיצור, מדובר בהפך מהסטטוס קוו, כלומר מדינה יותר יהודית, אך אזרחים יותר חופשיים. ארץ ישראל, סלע זהותנו. ארץ ישראל איננה סתם נדל"ן או שטח ריבוני, ואף לא מולדת בלבד. ארץ ישראל היא חלק מעם ישראל, ועם ישראל הוא חלק ממנה. היא סלע הזהות שלנו, ובה ייעודנו. היחס הנכון לארץ ישראל מתחיל בריבונות ברורה, מתוך שמירת אמונים מוחלטת, אך לא מסתכם בכך. האהבה והנאמנות לארץ ישראל מחייבות יחס של אחריות, כבוד, טיפוח ושימור כלפי נופיה, מורשתה, אווירה, מעיינותיה, אגמיה ונחליה, וגם כלפי אוצרות הטבע ההולכים ומתגלים בה. אותה האהבה לארץ ישראל מחייבת גם את יישובה, פיתוחה ובניינה, ואי השארתה בשיממונה, שכן הארץ והעם אחד הם, והם נועדו זה עבור זה. יחס זה של אהבה, נאמנות, אחריות וריבונות כלפי כל חלקי הארץ שבידינו הוא קו יסוד במדיניות זהות. אמונה בעם ישראל. הפתרונות של זהות נטועים באמונה בכוחות של עם ישראל, בטובו ובנכונותו לקחת אחריות ולהצליח בכל אתגריו. החברה הישראלית, שעם ישראל הוא עמוד התווך שלה, מסוגלת לפתור את בעיותיה. האתגרים העומדים לפתחנו כיום קטנים בהרבה מאלה שעמדו בפני מקימי המדינה. אנחנו רבים, עשירים, משכילים וחמושים הרבה יותר משהיינו אי פעם. האתגר הגדול שאנו ניצבים בפניו הוא חיי החירות ולקיחת האחריות על חיינו בכל התחומים, ברמת המדינה ובעיקר ברמת החברה והפרט. הטיעונים המושמעים נגד הגברת החירות הכלכלית, התרבותית, החינוכית, הנדל"נית ובכלל כל חירות שהיא, הם שהציבור ינצל זאת לרעה. יפקיר את החלשים, תרבותו תרודד, יתבולל, ינצל, ירמוס וישעבד, ובכלל איש את רעהו חיים בלעוף. זהות סבורה שחששות אלו נובעים מחוסר אמונה בעם ישראל ובכוחותיו ובטובו, ומחוסר אמונה בדרך הקשה והארוכה שעברו העולם ועם ישראל בפרט. עם ישראל מוכן לחירות ומחכה לה. הגברת היקפה של החירות מתוך אמונה אחראית במוכנות הציבור לכך היא קו יסוד במדיניותה של זהות. קהילות, הערובה והמימוש לזהות. התוכניות של זהות מבוססות על צמיחתן ועלייתן של קהילות בעלות עצמאות ועוצמה. המרחב הקהילתי הוא המקום שבו הזהות האישית והקבוצתית באות לידי ביטוי, פורחות ומשגשגות מתוך בחירה וחירות. ההישענות על כוחן ואחריותן של הקהילות היא קו יסוד במדיניות של זהות, ברוב התחומים והפרקים של המצע. אוקיי, אנחנו בשתי דקות ל9, אנחנו רוצים לסיים בשעה 9, הגענו לעמוד 42. בשבוע הבא, ביום ראשון, אותה שעה, בשעה 8, אנחנו נמשיך מאותו מקום שהפסקנו, עמוד 43. מקווה שהיה לכם מרתק. אני מאוד נהניתי. אני קודם כל אגיד ואומר שאף פעם לא קראתי את כל הספר מתחילתו עד סופו. וזאת הזדמנות מצוינת עבורי. האמת שאת הפתיחה דווקא קראתי, וזה מאוד מאוד מרתק לקרוא את זה עכשיו שוב. וזהו, מאמין שלא ראיתי פה עוד שאלות בינתיים שעלו ממכם, ואוקיי, בסדר גמור. אז נחזור ונשים את השיר שהיה לנו בהתחלה, של יורם גאון. תודה לכם.